טוב, אז ערב טוב. מזמן לא התראינו. אנחנו נמצאים בזמן מאוד מאוד מיוחד. אומרת תמיד שאחרי החגים של תשרי, יש איזו נפילה, נחיתה כזאת, תח, לתוך המציאות, ומתחילים לדשדש שם ולראות איך אנחנו מראים את עצמנו, וגם זה לתוך חורף, אז בכלל זה כזה עבודה אחרת. ואחרי פסח, נגמר פסח, אבל אנחנו נמצאים על איזה גל של עבודה, שזה העבודה של ספירת העומר. פשוט חסד של השם שהוא מחבר אותנו, מחבר אותנו מפסח עד שבועות עם איזה עבודה, עם איזה תכלית שהיא יומיומית ומדויקת ומעניינת ומסקרנת ופנימית. וזה פשוט כאילו לא מובן מאליו שאנחנו שמים חג שהוא מואר מאוד, שכולו אמונה ו... אורות גדולים וניסים גלויים והכל, ואחר כך אנחנו ככה עולים על ענן של עבודה, שזה ממש לוקח אותנו ומקרב אותנו ומקדם אותנו כל יום למתן תורה, שזה החתונה הגדולה עם הקדוש ברוך הוא, שאנחנו מצפים לה. קראתי אתמול שאלה די מתבקשת של למה לא מברכים שהחיינו על מצוות ספירת העומר, לפחות כן, בפעם הראשונה שסופרים ספירת העומר, הדבר שהחיינו זה מצווה של פעם בשנה, היא מתחדשת. ואחת התשובות, לא זוכרת של מי, מי שיודעת יכל לציין את זה, זה שבעצם היינו רוצים ישר לקפוץ, כי הגעגועים שלנו לקדוש ברוך הוא, הרצון שלנו כבר לקבל את התורה, כבר להתחתן איתו, כבר להיות איתו ביחד, הרצון כל כך כל כך גדול, שזה קצת בדיעבד הדרך הזאת. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים את זה, וזה חשוב, ואי אפשר להגיע למעמד הזה בלי ההכנה הפנימית, וההתכווננות, והנקיות, והכנת הכלי, אבל בכיף היינו מוותרים על זה, וישר מדלגים לשבועות למתן תורה. אז בגלל זה לא מברכים שהחיינו, כי יש פה קצת את הצער הזה על ההמתנה. אבל אם כבר יש לנו המתנה, אז בואו נעשה אותה בכיף, ונראה מה היא צופנת, ואיך אנחנו מתקדמים ומרוויחים ממנה. זה נורא כיף ליהודי שהוא חי בתוך זמן. אנחנו חיים בשנה הנפש ועולם, כן? עולם שנה הנפש, שזה באמת המקום והזמן והסביבה. אבל כיף לנו שאנחנו תמיד חיים של משמעות, כי אנחנו מוקפים בזמן מסוים. אז הזמן של ספירת העומר הוא בכללות זמן מיוחד, שנותן לנו סגולות לעבודה וכוחות, וכל שבוע בנפרד גם כמובן נותן לנו את הכוחות המיוחדים של השבוע הזה. אנחנו מכירים כמובן את הכוונות הרגילות של ספירת העומר, את העבודה, שאנחנו מכירים אותה כבר שנים, והיא תמיד מתחדשת והיא אף פעם לא נגמרת, ותמיד יש לנו עוד במה לדייק ומה עוד לעשות. העבודה של הספירות, של ספירות של מידות הלב, יש שבעה שבועות, אז שבע מידות הלב, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות. וכל שנה הרב מחדש לנו איזושהי כוונה אחרת, אני חושבת שאולי דיברתם על זה גם שבוע שעבר, ואני קצת... אעבור על זה מהר כדי שזה יישב לנו. קצת מהכוונות שכדאי ככה לטעום, מהכוונות ששנים עברו, אז הרב דיבר על זה שכל שבוע בספירת העומר זה יום אחר בבריאה. השבוע של החסד זה יום ראשון, השבוע של הגבורה זה יום שני, וכל יום בבריאה יש לו את העבודה שלו, עבודה של אור וחושך, יום ראשון, עבודה של מים ושמיים, מים עליונים, מים תחתונים, עבודה עם הצומח בשבוע השלישי, כאילו באמת זה, אני חושבת שזה לפני שנתיים, לא זוכרת, אבל זה בטוח נמצא כבר בנפלאות, אז זה שווה לחפש כשיתחבר, זה כוונה אחת. נתן כוונה סביב פסוק מרכזי בכל חומש, חמישה חומשי תורה, כל חומש יש את הפסוק המרכזי של החושם, כאילו התמצית של החומש, אז בראשית, זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שמות זה אנוכי השם אלוקיך, אשר עשיתי חמרת מצרים בית עבדי. ויקרא זה לא תיקום ולא תיטור את בני עמך ואהבת את השם, ואהבת לרעך כמוך אני השם. במדבר זה ברכת כהנים.
ולכך השם ישמרך, העיר השם פנה ולך ויחונק, הישא השם פנה ולך וישים לך שלום, אי אפשר לוותר על הפסוק הזה בשלמותו. ודברים זה שמע ישראל השם אלוקנו, השם אחד. כל הפסוקים האלה, מניין המילים הוא ממתת. שלוקחים את הפסוק מכל חומש, מחברים ביחד, יוצא ממתת מילים, וכל מילה מקבילה ליום אחר בספירה, ואפשר לעשות בה את הכוונות. עכשיו, כוונות, אנחנו לא יודעים מה זה כוונות, וכל אחד ברמה שלו, אבל מספיק להתבונן במילה, ולקבל ממנה משהו לנפש. אז זה עוד כוונה שהוא נתן, הוא נתן לפני שנים, כוונה היה שבעה פסוקים, אם אני לא טועה, שיש בהם שבע פעמים את המילה ואת, מתחילת ויקח עשיו את נשה ואת בנה ואת מחלצותה ואת, והוא שיבץ את כל ואת, זה היום אחד בספירה בשבוע אחד, זה היה לפני הרבה שנים. קיצור, כל פעם הרב מחדש לנו, והשנה, ברוך השם, זכינו, והכוונה שהרב נתן זה כוונה של הקו האמצעי של הספירות, שמתבוננים בזה, אומרים, איך זה לא קרה קודם? כאילו, זה כל כך מתבקש, והרב פשוט הוציא את זה לאור, וזיכה אותנו בכוונה הזאת, שבמקום לקחת את שבע מידות הלב, שזה כמובן לא במקום, זה תמיד ביחד ובהתקללות, ואנחנו נדבר על זה, הרב לקח את הקו האמצעי של הספירות מכתר, בדעת, תפארת, יסוד ומלכות. את כתר מחלקים לשלושת הראשים שלו, שזה אמונה, תענוג ורצון, ואז יש לנו אמונה, תענוג, רצון, דעת, תפארת, יסוד ומלכות. יוצאנו שבעה שבועות עם שבע כוונות חדשות שכוללות את הכתר. אמונה, תענוג ורצון בכוונות של ספירת העומר, זה נראה לי עכשיו פשוט בסיסי, חייבים את זה, לתקן את הדברים האלה בדרך להר סיני, את האמונה שלנו, את הרצון, את התענוג ואת הרצון. ואחר כך זה גם מחליף קצת את הסדר, כמובן שזו התבוננות אינסופית, וכל אחת יכולה פשוט להתעמק מזה ולהוציא מזה נפלאות. מה שהרב דבר ראשון התייחס, זה ששלושת הראשים של הכתר הם מקבילים לאברהם, יצחק ויעקב. שבוע שעבר, אני חושבת שיעל איתך, מה פה על יצחק? חיילה. למה, הקולות של תינוקות זה תמיד כיף. אה, זה נראה לי, שלושת הראשים של הכתר מקבילים לשלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב. קיצור, דיברתי על זה שיעל איתך, שבוע שעבר דיברה על יצחק, זה היה שבוע של התענוג, לפי הכוונה הזאת של הרב, והתענוג מקביל ליצחק אבינו, וזה שיעור מאוד מפורט בעניין הזה. השבוע הזה, אנחנו בשבוע מאוד מאוד מיוחד, בשבוע של הרצון. השבוע השלישי בספירת העומר, מקביל ליעקב אבינו, שהוא איש תם, יושב עליהם. אם באמונה יש לנו את אברהם אבינו שהוא איש החסד ואיש האמונה, כן, ראש המנה, אז ראש כל המאמינים אברהם, וזה מסתדר עם זה שאמונה וחסד מקבילים. יצחק זה פחד יצחק, פחד זה החלק של העירה, יצחק זה החלק של התענוג, משתלב מקסים. ויעקב הוא איש תם, תמימות היא בעיקר בתמימות הרצון, שהרצון שלך שלם. עכשיו, הוא איש תם יושב ועלים, יעקב יושב ולומד תורה, וברגע שאתה לומד תורה וזה מה שאתה עושה, אתה מתחבר לרצון השם. זה התמימות שלך, התמימות שלך זה לעשות את רצון השם, והרצון שלכם מתאחד. בגלל זה יעקב, בזה שהוא איש תם יושב ועלים, ויש לו תמימות רצון, זה מחבר אותו ממש לרצון השם. אז לכבוד שבוע הרצון שאנחנו כבר כמעט בסוד, ככה, באמצע שלו. היום סיימנו את יום הרצון שברצון, שזה הכי תקיף. אז חשבתי שנתבונן קצת ברצון, שזה דבר מאוד מאוד חשוב בחיים בכלל, לברר את הרצון שלי.
רצון זה מניע, רצון נותן אנרגיה ונותן תוקף והתלהבות וחיות. זאת אומרת, ברגע שאני רוצה משהו ואני מודעת לרצון הזה, זה מוריד לי למעשה, מוריד באמת את את הרצונות שלי השכליים למעשה בצורה הכי הכי טובה והכי יעילה ונמרצת שיש. וגם הגוף בא איתי, כן? הרבה פעמים בגוף אנחנו רואים קרחצים כאלה, ואז הרבה פעמים אנחנו צריכים לבדוק האם אנחנו חיים את הרצון שלנו, כי הגוף הרבה פעמים לוחש לנו את הרצון הפנימי ושובט כשאנחנו לא מקשיבים. סתם טיפ מהסדרה הקודמת שעשינו. אז מה זה רצון? רצון זה החלק הכי תחתון של הכתר. למה הוא הכי תחתון? כי הרצון הוא יוצר בסוף את הבחירה. הבחירה היא בדעת, כן? אם אין דעת, הבדלה מאין, מאיפה אני בוחרת, היכולת שלי לבחור נמצאת בדעת, והרצון זה מעל. לפי הרצון, נקבע את הבחירה שלי, ואז ישר יורד למידות ולמעשה. עכשיו, יש לנו שני סוגי רצונות. יש רצון עליון ורצון תחתון. רצון עליון זה כאילו הפנימיות. זה רצון שנובע מהנפש האלוקית. כשאני מחוברת לרצון העליון, אז אני מחוברת לרצון השם. והוא רצון שהוא מוגדר מעל טעם ודעת. התשובה ככה, כן, שהראשי תיבות שלה זה כתר כל הכתרים, על רצון, רצון זה משהו שאתה לא תמיד יכול להסביר מאיפה הוא נובע. אנחנו כן מחברים אותו לתענוג, כי מתי אנחנו רוצים משהו? כשהוא גורם לנו תענוג. אז כשאנחנו מחברים אותו למעלה לתענוג העליון, אז אנחנו חווים רצון עליון שהוא גם רצון השם. ויש גם רצון תחתון. הרצון התחתון הוא בדרך כלל רצון פרטי. רצון השם זה יותר רצון כללי, והרצון הכללי הזה הוא בנוי מהרבה רצונות פרטיים. כן? ורצון הפרטי הרבה פעמים הוא נובע מהצרכים שלי, מהצרכים שהם תלויים בה, גם בנפש הבהמית ובגוף ובתאוות שלי, וגם רצון של איך אני בתוך המציאות הזאת שאני רוצה, בסופו של דבר את הרצון העליון, אבל איך בתוכה אני יוצרת פרטים של רצונות תחתונים ומצליחה להגיע למטרה. והרצון הזה בדרך כלל אני יכולה להסביר אותו, אם שואלים איתי למה את רוצה את זה ולמה את רוצה את זה, אני יכולה להסביר פחות או יותר את מה שעומד מאחורה. שזה רצון עם טעם ודעה. עכשיו, הרבה פעמים מה שקורה זה שיש לנו את הקונפליקט הזה, שבגדול אפשר להגיד שזה הקונפליקט בין הרצון העליון לרצון התחתון, או הרצון האלוקי לרצון של הנפש הטבעית שלי, ואז אני, יש לי ככה איזה מין קונפליקט מול השם, כן? הרצון שלי או הרצון שלך. את רצון השם, איך אנחנו יודעים מהו רצון השם? אנחנו מתבוננים בבריאה, מתבוננים במהלך העניינים במציאות, וככה אנחנו יכולים לגלות את רצון השם. והרצון שלי זה הרבה פעמים, כשאני מסתכלת, לא מוצא חן בעיניי מה שקורה במציאות, ואז יש איזו התנגשות, ואני צריכה לראות איך אני מסתדרת איתה. אז בפרקי עבודה, דווקא שאנחנו נקרא בעזרת השם השבוע, מופיע לנו המשנה, בפרק ב', משנה ד', עשה רצונו כרצונך, כדי שיעשה רצונך כרצונו. זאת אומרת, יש לנו עבודה כל הזמן, שנעשה את הרצון שלנו כרצון השם. וזה התפילה שלנו. שלא יהיה לנו את הקונפליקט הזה מול מה שאנחנו רואים כרצון השם, איך שהמציאות מתנהלת, לבין איך שאני חושבת שהיא צריכה להיות, מה שאני רוצה שיהיה. בהמשך הוא בטל רצונך מפני רצונו, כדי שיבטל רצון אחרים מפני רצונך. זאת אומרת שאני לגמרי מבוטלת לרצון השם, אחרי ביקשתי על זה, והתפללתי על זה כי אי אפשר בלי, אני אזכור שתמיד שיש לי איזשהו קונפליקט עם רצון השם, אז אני מתפללת שהרצון שלי יותאם לרצון השם, ואחר כך כשזה קורה, ואני מצליחה לרצות את מה שהשם רוצה, שזה בעצם לרצות את מה שיש. אז
אז יש לי דרגה של ביטול, ואז אני מבטלת את הרצון שלי לחלוטין, וזה מה שכתוב בפרקי אבות, זה שזה גורם לזה שהקדוש ברוך הוא מבטל את רצון אחרים מרצונך. ואז אין לך קונפליקט עם אנשים, ואתה יכול להשפיע את הטוב שלך, להשפיע את רצון השם שהגעת אליו כרצונך, להשפיע אותו לסביבה, בלי שיש מולך יריבים. זה הביטול. עכשיו, מה שכיף בפרק הזה, פרקי אבות, זה שההתחלה שלו, זה איזו דרך ישרה שיעבור לו אדם, כלשהי תפארת לעושה ותפארת לו מן האדם. זאת אומרת, פה יש לנו חיבור מאוד יפה בין התפארת, שהיא לפי הכוונה הרגילה של ספירת העומר, זה השבוע השלישי, לבין הרצון שנמצא פה בהמשך הפרק הזה. אז כבר התחילה של חיבור בין התפארת לרצון, הן מופיעות ביחד בתוך פרק ב' של פרקי אבות. פרקי אבות, אנחנו יודעים שאנחנו קוראים אותם בין פסח לשבועות, כדרך ארץ קדמה לתורה, סתם עוד שממש כיף ותמיד ככה כדאי להתחיל איתו את הלימוד של פרקי אבות, שלפני שאנחנו מתחילים להתפלפל בתורה שעוד לא קיבלנו, אז אנחנו עסוקים בלתקן את המידות שלנו ואת הבן אדם לחברו, את מה שיש לנו, שזה דרך ארץ, שהיא העבודה שלפני שנהיה ראויים לקבלת התורה. אז הנה, יש לנו פרקי אבות, ומאוד כיף להתחיל לתקן את הנפש גם דרך זה. אז דיברנו על רצון עליון, רצון תחתון, על מה קורה בקונפליקטים ביניהם, ואיך על ידי תפילה אנחנו ממש מבקשים שהרצון שלנו יהיה כרצון השם. עכשיו, יש שיעור ש... הרב העביר בתחילת תשפ"א, שיעור על יודעי תרועה. למה יודעי תרועה? יודעי תרועה זה בגימטריה תשפ"א, זה הסימן של השנה, השנה שעברה. יודעי תרועה, הרב אומר, תרועה זה מלשון רעבה. רעבה זה רצון. אנחנו יודעים שסעודה שלישית נקראת רעבה דרעבין, סעודה שלישית זה גם השבוע השלישי, הם לוקחים גם את שלושת הסעודות כשלושת הראשים של הכתר, אז יש לנו את סעודה שלישית ברעבה דרעבין, שזה הרצון, רצון הרצונות. אז תרועה זה, מזכיר לנו את המילה רעבה, שזה רצון. וכשאומרים את הפסוק לפני תקיעת שופר, אשרי העם יודעי תרועה, אז רב אומר, תשפ"א הייתה שנה שבה אנחנו ביקשנו לדעת לרצות. גם לרצות צריך לדעת, זה מיומנות שצריך לדעת אותה. אז אנחנו נלמד קצת מהשיעור הזה שהוא נתן, איך יודעים לרצות. אז יש לנו כמה שאלות שיכולות לכוון אותנו. עכשיו, כשאנחנו מדברות על רצון, אנחנו מדברות על רצון עליון. איך נרצה את מה שהשם רוצה? זה באמת משימת חיינו לרצות מה שהשם רוצה. כשהרבי אמר בכוח ניסן, כן, איך זה יכול להיות שעוד לא בא משיח, ואיך זה יכול להיות שעוד לא נגענו, ושאנחנו עדיין בגלות, ואם היו אחד או שניים, שלושה אנשים שהיו באמת באמת קוראים מכל הלב, עד מתי, ורוצים באמת, אז המשיח מזמן היה בא. ותמיד השאלה כאילו, לא היה אף פעם אנשים כאלה שבאמת רצו, אז בואו ננסה לרצות לפחות, לראות איך אנחנו רוצות, איך אנחנו באמת באמת מצליחות לרצות מבפנים, אפילו לפני שזה בכלל עובר לעשייה, כי אנחנו בכתר, זה עדיין נמצא בעל מודע שלנו איפשהו, לפחות אם אנחנו מתקנות גם את המקום הזה, בעזרת השם זה ישתלשל לנו למציאות, אפילו מאליו, כמו שאנחנו נשמע קצת בהמשך. אז מה שהרב עשה זה נתן שש שאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו בקשר לרצון. השאלה הראשונה זה מתי לרצות, והשנייה זה איפה לרצות. שתי השאלות האלה נמצאות בכתר, בפנימיות הכתר זה מתי לרצות. מתי הזמן הכי טוב להוציא את הרצון מבפנים החוצה, לבטא אותו. והתשובה היא שהכי טוב זה לרצות בזמן של אהבה, בזמן שאנחנו מרגישים לא במתח ובקיבוץ ובקונפליקט עם השם, אלא בזמן שאנחנו אוהבים, במיוחד אוהבים את השם, אבל בזמן שאנחנו במקום כזה רחב, במקום נינוח, במקום אוהב,
ובעצם הזמן הכי מסוגל לזה זה שבת. שבת זה זמן שבו אנחנו אמורות להיות מרוצות, בעזרת השם. הרצון מעיד על חוסר. כשיש לנו רצון למשהו, זה אומר שהוא חסר לנו במציאות. בשבת אנחנו מרוצות. מה זה להיות מרוצה? זה אותה מותיות של רצון. להיות מרוצה זה אומר שלא חסר לי שום דבר. וכשלא חסר לי שום דבר, שאין לי רצון של ימות החול, וימות החול זה ימים של רדיפה, וכל זמן לנסות להשיג את מה שאני רוצה, שבת זה מקום שאני נחה ואני מרוצה, ואז אני יכולה לרצות את הדבר האמיתי. לא לרצות את הרצון התחתון, אלא כששבת רואים כל מלאכתך עשויה, אתה במקום מרוצה, אז זה הזמן לראות מה הקדוש ברוך הוא רוצה. וזה זמן להתחבר באמת לא לרצונות התחתונים, אלא לרצון עליון יותר. להתבונן, לרצות את מה שהשם רוצה. אז זה התשובה למתי. מתי? בשבת. ומתוך אהבה. אהבה גם, יש בה את השורש א' ב', א' ב' כמו להתאבות, כן? אהבה, אני מתאבה למשהו, אז זה גם, אני רוצה אותו. אז אהבה ושבת זה המתי. אחר כך, קצת בחיצוניות הכתר, יש לנו את השאלה איפה, איפה לרצות. איה מקום כבודו. איה מקום כבודו, אומרים בקדושת כתר, בגלל זה גם בכתר. איפה? איפה לרצות? אז המקום הכי טוב לרצות, מה יכול להיות המקום הכי טוב לרצות? ארץ, ארץ שאומרים עליה שהיא רוצה לעשות רצון קונה. כן, השבוע הזה בעזרת השם אנחנו נאחל לארץ הזאת, שהיא תדע רק מימוש של רצון השם. זה שכל מי שמתהלך עליה וכל מי שבונה בה וכל מי שנמצא בה וכל מי שמולך בה, יהיה באמת לרצון השם, כי היא מהטבע שלה, ארץ ישראל רוצה לעשות את רצון קונה. כך היא נקראת ארץ. אז כשאני בארץ ישראל ואני מתחבר באמת, כשאני מתחברת באמת לאדמה הזאת, אני מתחברת לרצון השם. וגם אם אני בגלות בחוץ לארץ, ברגע שאני רוצה לעשות רצון קוני, זה המצב הנפשי שבו אני נמצאת, אני רוצה לעשות את רצונך, אני נמצאת בארץ ישראל באותו רגע, מחדה ארץ ישראל. וזה באמת התכווננות, התכווננות לעשות רצון קוני. עכשיו, היום אנחנו נפרדנו מהרצון שברצון, מי ששכחה לספור ספירת העומר כדאי לעשות את זה עכשיו ברגע זה ממש, אתמול היה 17, ובאמת לנסות, סליחה, באמת, היום נפרדנו מהרצון שברצון, הרצון שברצון יכול להיות גם לרצות לרצות, שאנחנו יודעים שיש ממש את הביטוי הזה שאפשר לרצות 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 לרצות, כי גם אם אני לא מונחת שם, אז אולי אני אתפוס את הרגע הזה לבקש לרצות לרצות את רצון השם, שאני ארצה את רצון השם, וזה יכול ללכת עד כמה וכמה פעמים, שזה כמובן נובע מתוך שפלות, שזה גם התקשרנו לויטבסקר, שהוא השפל באמת, שאתמול הייתה הילולה שלו, שהוא מודע למקומו, המקום השפל הכי נמוך, אני יודעת שקשה לי מאוד לרצות הרבה פעמים את רצון השם, אז אני רק מתפללת בינתיים לרצות, לרצות את זה, וכן הלאה. אז זה לגבי הארץ. איפה? כשאני רוצה לעשות רצון קוני, אני נמצאת בארץ ישראל. הארץ שרצתה לעשות רצון קונה. אז זה שתי השאלות שנמצאות בכתר, מתי ואיפה. אחר כך הרב שם את מבנה של יוד קי וו קי, שכתר זה קוצו של יוד, וכשאנחנו יודעות ליוד לחוכמה, השאלה היא מה? אנחנו יודעות שחוכמה, השאלה שלה זה מה, ואנחנו מה, כן? של משה רבנו. מה לרצות? אז מה לרצות? מה זה רצון מתוקן? מה אנחנו רוצים כשהרצון שלנו מתוקן? רוצות מלך, רוצות כבר שיהיה מלך צדיק, מלך המשיח, מלך שיביא אותנו יביא אותנו לגאולה, מתתווה שלמה, שינהיג אותנו, שיקרב אותנו לקדוש ברוך הוא, שישמח אותנו, שישמח בעצמו. מלך זה מה שאנחנו עושים מאוד פשוט, וזה בחוכמה. מה רוצים? מלך, מלך צדיק. בבינה יש לנו כבר מי, אנחנו יודעים שהחוכמה כאילו זה מה?
מה צריך, והבינה קולטת את זה ומתחילה לעשות עם זה משהו במציאות. אז השאלה של הבינה, של הבינה זה, מי לרצות? את מי? את מי לרצות בתור המה, כן? בתור המלך. ופה, כן, בעזרת השם. כמו שאדמור הזקן אומר שהמשיח שאנחנו רוצים, זה לא המשיח שיבוא. אז אנחנו יכולים לרצות, לחשוב מי המי, ו... העיקר שיבוא מישהו, מישהו שיענה על הקריטריונים של, של המה. ושהוא יהיה בריא, חזק ושמח בעזרת השם. אז יש לנו את המה ואת המי, שהם ב-י' קי, שזה עדיין בנסתרות, יודעים שה-י' קי הראשונות זה הנסתרות להשם אלוקנו, ואחר כך יש לנו את הו' וה-ה', ו' קצרות, המידות, השאלה במידות זה איך לרצות. עכשיו הגענו לחלק הכיפי. כשהרצון שלנו מדויק, אז איך לרצות? על ידי קביעה רצונית. קביעה רצונית זה ביטוי שהרב מתייחס אליו בסוף מאמר אמונה וביטחון, שהוא העביר לתיכון. קביעה רצונית זה ההשפעה של הרצון על המציאות. היכולת שלי לקבוע את הרצון שלי, ועל ידי כך לשנות את המציאות. זה קביעה רצונית. עכשיו, קביעה רצונית זה כשהרצון שלי מתוקן, כשכבר עשיתי את השלבים של לרצות לעשות רצון קוני. זה מה שאני רוצה, אני כבר ביטלתי את הרצון שלי, כבר עשיתי רצוני כרצונו, כבר הגעתי למקום של רצון מתוקן, ואז קביעה רצונית זה איך, על ידי זה שאני מתבוננת ברצון שלי. אני פשוט שמה את הרגל, כן? זה מה שאני רוצה, וזה יוצר מציאות. קביעה רצונית יוצרת מציאות. זה קביעה רצונית של הנפש האלוקית. יש לה המון המון כוח. התוקף של הרצון הוא מאוד גדול. עכשיו, אני מניחה באמת שכשהחיים אנחנו מנסים סך הכל לעשות רצון השם, אנחנו רוצים, ושוב, רצון השם מורכב מרצונות קטנים שלנו, אז לשים לב שגם ברצונות הקטנים שלנו יש כוח מאוד גדול לרצון. ואם משהו לא הולך במציאות, אנחנו צריכות לברר את זה, צריכות להתבונן בזה. איפה הרצון שלי הוא לא בדיוק, או שהוא לא מדויק, או שהוא לא מוחלט, הוא לא תקיף אצלי מספיק. והדיוק למשל, זה אפילו בוא ניקח את הדבר הכי שטחי, בסדר? בוא ניקח, אני רוצה לרזות, טוב? אני רוצה לראות במשקל. אז זאת המטרה החיצונית. אני שוקלת X ואני רוצה לשקול Y, בסדר? זה הרצון שלי. וזה לא הולך, ויש לי איזה מאבקים, ואני כל הזמן לא מצליחה, ועולה, ויורדת, ומנסה את זה, וטעור, ושום דבר לא הולך. זה הזמן לברר את הרצון. לברר האם הרצון שלי הוא מדויק, ומה זה אומר? אנחנו שואלים, בשביל מה את רוצה לי לזה? למה את רוצה את זה? ואז זה מתחיל להיכנס פנימה, למה? כי זה ייתן לי ביטחון עצמי, למה צריך ביטחון עצמי, כדי כל אחת עם הרצון שלה שלא הולך, כל הזמן מעמיקים פנימה מה שורש הרצון. כי אם נגיד אני רוצה לרדת במשקל כדי שיהיה לי ביטחון עצמי, אז כבר אני מסלקת את הירידה במשקל ואני מבקשת ביטחון עצמי. כן, אני כבר לא משתמשת במשקל כמה שאני רוצה, אני רוצה ביטחון עצמי. למה את רוצה ביטחון עצמי? כי אני רוצה להשפיע טוב על הסביבה. אז סביב הצד הביטחון עצמי, אני מבקשת, אני רוצה להשפיע טוב על הסביבה. ולאט לאט אנחנו מקלפים עד שאנחנו מגיעים לנקודת הרצון האמיתית, שהייתה עטופה עד עכשיו בכל מיני דברים שחשבתי שאולי הם יובילו, ושם כשאני כבר ממש מזוקקת בתוך הנקודת הרצון, אז אני יכולה כבר לעשות קביעה רצונית, ובעזרת השם זה פשוט תקרה. כן, בלי יותר מדי מאבקים, בלי יותר מאמצים, פשוט ישנה לי את המציאות בעזרת השם. אז זה איך לרצות. איך לרצות? לרצות לעומק. ולקבוע את זה, ויש לו תוקף לרצון. אז נזכור את זה וניקח את זה איתנו, מאוד מאוד חשוב, אנחנו עומדות לקבל את התורה, וכדאי מאוד שנגיע לשם עם המון המון רצון והתלהבות. ואנחנו עכשיו במלכות, הגענו למלכות, אמרנו עוד פעם נחזור, מתי פנימיות הכתר, איפה חיצוניות הכתר,
חוכמה, מה לרצות, בינה, את מי לרצות, מידות, וב, כתבו, זה, איך לרצות, קביעה רצונית, ובמלכות, כמה לרצות. כמה לרצות זה נקודה מאוד חשובה, היא מאזנת את המקום של הקביעה הרצונית, בסופו של דבר יש לנו את הקדוש ברוך הוא, שהוא מחליט מה נכון, מה לא נכון במציאות. גם משה רבנו מאוד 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 רצה להיכנס לארץ ישראל, הוא מתפלל והתחנן תפילות, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, זהו. כמה? יש גבול גם לרצון. אז זה גם להיות קשוב לזה שהקדוש ברוך הוא אומר לי, זהו. וגם הכמה הזה, זה לשים לב שהרצון הספציפי הזה לא משתלט לי על כל הנפש. כי לפעמים אני רוצה משהו, ואני לא רואה ממטר שום דבר אחר. זה כל הדברים שאני מתכוונת אליהם, זה סביב זה. כל המעשים שלי, כל הטכנונים שלי, כל, הכל, זה תופס את כל הישות שלי, ולא נשאר לי בנפש מקום לעוד דברים. יש המון דברים חוץ מהרצון הזה, האחד שאני רוצה. גם לגבי משיח, כן, אם אנחנו כל הזמן רוצים ועושים ורוצים ומחפשים דרכים ורוצים לה... אוקיי, יש עוד דברים? ואת, כל אחת מה שעוד יש לה. בסדר, מה שהיא יודעת שלפעמים אם הרצון משתלט עליה לגמרי, איפה היא יצאה מפרופורציות, והקדוש ברוך הוא אומר לה, עד כאן, במלכות זה לדעת, לשלוט בזה, זהו, זה מספיק. אז אלה באמת ששת השאלות שהרב ענה עליהן בהקשר של, של הרצון. אז קודם כל, בואו נבקש באמת כל אחת שיתעורר בנו רצון מאוד מאוד גדול, ואז לקבל את התורה, להתחתן עם הקדוש ברוך הוא. לקיים את התורה, שעדי קיום התורה, התורה זה רצון השם, נכון? זה גם כתוב בתניה. את עצמו הוא שם בתורה, כן? אנא נפשי תביתי אבי, ואני רוצה להתחבר איתך ולהתחבר לרצון שלך, וכן בדרך זה דורש ממני ביטול, שזה באמת העבודה של, של ספירת העומר, זה באמת להגיע בנקיות פנימית ובלי ישות, שזה הדבר הראשון, עוד לפני, עוד בפסח, קיבלנו את היכולת לוותר על הישות שלנו ולהפסיק להתנפח ולהיות מצה קטנה ודקה, בשביל שנוכל באמת לקבל את התורה מנקיות ובלי בליטות. עכשיו, כשאנחנו מדברים על הרצון של השם, אז הרבה פעמים אנחנו יודעות שגם הוא רוצה כמובן את הטוב ואת הגאולה, והוא רוצה כבר להביא לנו. ובהקשר הזה, אנחנו רוצים באמת לחבר. מלכי, את יכולה לחבר את המיקרופון? אנחנו רוצות באמת לחבר בין הכוונה של הרב החדשה של שבוע הרצון, לבין שבוע התפארת. הפנימיות של ספירת התפארת זה רחמים. ויש 13 מידות רחמים, זה לא היה מצוין ונפלאות, אז אם אני לא מדויקת, אז צריך לברר את זה פשוט, יש 13 מידות של רחמים, שזה השם, השם, כל רחום וחנון, ערך אפיים וערב חסד, באמת נוצר חסד לאלפים, נושא עוון ופשע וחטא ונקי, okay? יוצא שהמידה התשיעית היא נוצר חסד, הספירה התשיעית מהאמונה, תענוג, רצון, חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, יוצא שגם התפארת היא התשיעית, וההקבלה בין נוצר חסד לבין תפארת, הרב נתן את הרמז שנוצר זה משני צדדים, נון וריש, זה נחת רוח, ובאמצע זה צרה. שבעצם כל העניין שלנו עם הרצון והרחמים זה לרצות מאוד לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא ולא לצער אותו, שלא יהיה צער בפנים. ולהבין שכשאנחנו לא עושים לו נחת רוח, הוא מצטער בשבילנו.
וכשהוא מצטער, אז אנחנו מצטערים. ובאמת הנקודה של הרחמים שלנו כלפי השכינה שהיא בגלות, והיא אומרת, תעשו את הרצון שלכם, את הרצון שלי, הרצון שלכם, כדאי לכם. אני מתחנן אליכם. אני יודע יותר טוב. אני... אין לשער בכלל את איך שאני מנהל את העולם בצורה הכי מדויקת. תפתחו. תעשו לי את הנחת רוח הזאת על ידי קיום הרצון שלי. ומתוך, בעצם אנחנו עושים את זה מתוך הרחמים על הקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה, הוא מאוד רוצה שאנחנו ניפתח לזה. אז זה באמת הנוצר חסד שיש נחת רוח, ובאמצע יש צער שאנחנו רוצים באמת לא לגרום לקדוש ברוך הוא צער, על ידי קיום הרצון שלו, לעשות לו נחת רוח. אז אני מקווה שניקח את ההזדמנות הזאת של השבוע המיוחד הזה, יש לנו עוד קצת, בשביל לבנות רצון, בשביל להזין אותו, לטפח אותו, ויש לנו עוד בהמשך עוד הרבה עבודה, אז כשיש לנו רצון תקיף, הרבה הרבה יותר קל לנו לעבוד ולפעול במציאות. אז אם יש לכם הוספות, הערות והערות, רצונות, או רעיונות, כמובן, שבאמת כבר רצון יתגלה ויהיה לנו קביעות רצונית. דרך אגב, בספר בעיטה אחי שינה יש קטע מאוד יפה על המשיח, איך הקביעות הרצונית בעזרת השם תביא אותה, אז אני ממליצה למי שיש לה הבית לפתוח, ללמוד את זה באמת בימים אלו, ממש.